כולם. נדבר על החפירות החדשות האלה, הפעולות של פוקה שהתחלנו השנה. ואני מעלה את זה בשותפות עם רלף הוקינס ומתן פרייפון, שותפים שלי. החפירה הזאת שהיא חלק, בעצם חלק מפרויקט כזה יותר גדול שאנחנו מגלגלים בשנים האחרונות של חקר בקעת הירדן, בקעת דרום בקעת הירדן בתקופת הברזל, כאשר בעצם היום רוב המידע על האזור הזה בתקופת הברזל בעיקר הוא בא מהסקרים, מהסקר של הר מנשה של אדם פרטל, זכרונו לברכה, והיום ממשיך אותו שי בר, ויחסית מעט יש לנו אינפורמציה מחפירות על הרבה מאוד אתרים שהתגלו בסקר, וקצת אנחנו רוצים למלא את הפער הזה, והאתר הזה בעצם הוא חלק מהסיפור הזה בתקופת הברזל. אז האתר, אחד האתרים הגדולים בעצם שהתגלו בסקר הוא אתר אוג'ה אל-פוקה, אוג'ה העליונה. הוא בעצם נמצא, הוא נמצא על גבעה תלולה ששולטת על המעיין הגדול של עין אל-פוקה, כ-8 קילומטר צפונית מערבית ליריחו. היום זה נמצא סמוך לעיירה אוג'ה, אבל זה בעצם נמצא בתוך איזה מין התנחלות בדואית שנקראת רס עין אל-אוג'ה, פחות או יותר בתוך היישוב הזה. האתר היה ידוע כבר במאה ה-19, נזכר בסקר הבריטי, והוא בעצם דווח אז כאיזשהו אתר מודרני, לא כאתר עתיק, בגלל, כנראה בגלל השתמרות מאוד טובה של שרידים של פני השטח, לכן זה קרוי חירבת אוג'ה אל-פוקה, ובעצם הוא קצת נשכח, ואז בעצם חזרו אליו בסקר של הר מנשה, וסקרו אותו באופן יסודי, בשנת 2003-2004, במשך כמה ימים, ואז הוא בעצם נזכר, תואר וגם פורסם במאמר, אבל טרם נחפר מאז. תראו את המיקום של האתר וצילום, צילום האוויר של האתר, הוא יחסית גבעה מרשימה. כמובן שאתר, החשיבות שלו היא המיקום שלו באופן מאוד ברור. הוא בעצם שולט על המעיין של אוג'ה, שזה מעיין מאוד חשוב באזור כזה שבמעיינות, זה באמת המעיין השני בחשיבותו אחרי יריחו. עד היום שואבים ממנו מים, יש שם תחנת שאיבה. הוא גם שולט בעצם על, על הדרך, רואים את הדרך של בקעת הירדן וגם על בקעת יריחו, אם אתם רואים פה בתמונה הזאת. וכאמור, יש באתר מבנים, אתה מסתובב שם, אתה רואה הרבה מאוד מבנים שהשתמרו עד גובה של 1.5 מטר עם כניסות ובאמת הרבה נדבכים. ומאוד, זאת אומרת, אתה מעד, זה מאוד בולט. אבל צריך להבין שהאתר הזה הוא יחסית גישה אליו לא כל כך נוחה, יש לו בעצם רק גישה אחת נוחה מהצד הצפוני, שאר המדרונות מאוד תלולים, אין להם גישה נוחה, ואפשר בעצם גם מהמיקום וגם בלי חפירה להבין שהאתר הזה הוא איזשהו אתר אולי צבאי או מנהלי, שהחשיבות העיקרית שלו זה השליטה על המעיין, מעיין מאוד חשוב, תראו פה תמונות מאוגוסט האחרון, עם הזרימה הזאת החזקה של המים, ובעצם מכאן העניין שלו, של, של זרטל והקבוצה שלו באתר, והם סוקרים את האתר, הם מייצרים פה את התוכנית הזאת, וזה גם מעניין שאנחנו לא מכירים בעצם כל כך הרבה אתרים חשובים, אתרים מרכזים מנהליים מהתקופה הזאת, תקופת הברזל, אם אנחנו מדברים על תקופת הברזל באזור, למשל בתל יריחו, בתל סולטן, השרידים מתקופת הברזל הם מאוד דלים, אז יכול להיות שבאמת יש פוטנציאל לאתר חשוב. כאמור, זה נזכר, האתר נזכר ביסודיות על ידי זרטל, הוא בעצם זיהה את זה עם מטרות שמופיעה ברשימת ערים, בערי גבול אפרים ומנשה, יהושע ט"ז, שמתואר הגבול בעצם המזרחי של, של אפרים, שיהיה פה עוד הרצאה על זה של שי, שבעצם כתוב, וירד מינוחה עטרות ונערת ופגע ביריחו ויצא הירדן. ומבחינת המיקום זה יכול להתאים לאתר כזה, אנחנו מדברים על אתר שנמצא צפונית ליריחו,
גבול בין אפרים לבין אשה, וגם כן הצורה של האתר, המיקום שלו על איזושהי גבעה קונית, בראש גבעה קונית, יכול להתאים לשם הזה של אתרות, אתרת, הוא נמצא כזה כן, אתרת של גבעה, וכזה מין כיפה כזאת, ולכן זה יכול להתאים. אנחנו מכירים עוד אתרים בשמות האלה, אתרות אדר, עוד אתרים באזור עם שם כזה. לחלופין, הוצע גם זיהוי של אתר עם נהרתה, שהיא גם סבוכה מבחינת התיאור הגבול הזה. יש פה עניין של, כן, היא שבוכה יותר נהרן. ובעצם יש, אנחנו מכירים גם אתרים ארכיאולוגיים קדומים שנמצאים ליד האתר הזה בתקופות מאוחרות יותר, בעיקר בתקופה הלניסטית רומית, שאולי קשורים לזה, כיוון שבעצם אנחנו מכירים את המסטיקון, מופיע נהרת כיישוב יהודי 5 קילומטר מייל צפונית ליריחו, אז יכול להיות שזה האתרים המאוחרים יותר הנמצאים למטה. והזכור שלאחרונה נמצא איזשהו פפירוס ביחידת שוד, מצאו פפירוס שמשוייך למדבר יהודה, שהוא מזכיר את האתר הזה של נהרתה עם מה שהתפרסם כפפירוס ירושלים, ירושלימה, כן, עמת המלך מנהרתה נבלה עם יין ירושלימה, שהם חוזרים לאתר הזה של אוג'ה אלפוקה, אומרים, הפפירוס הזה תוארך על ידם למאה השביעית לפני הספירה, ואומרים, אוקיי, זה נהרתה, אולי נהרתה זה, האתר הזה אוג'ה אלפוקה, אתר חשוב, אתר מנהלי, והנה הוא מוזכר בו בפפירוס הזה. זה המאמר של החיתוב קליין וגנור. אם זו צריך להזכיר שהועלו טענות שהפפירוס הזה הוא זיוף מכל מיני שיקולים כאלה ואחרים, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל יש פה איזה כל מיני זיהויים היסטוריים שונים על האתר הזה שקיימים כבר. קצת התוצאות של סקר זרטל באתר, הוא בעצם סוקר ומייצר תוכנית של האתר, מבנה, והוא בעצם איכשהו ספר או מיפה את המבנים השונים, ואלמנט מאוד בולט שישר מזהים זה איזושהי חומת סוגרים שמקיפה את האתר, אלמנט ברור, איזשהו מבנה רבוע בראש האתר שהוא מגדל מסיבי, די בולט, ומבנים נוספים, מבנה מגורים, מבנים שונים, אבל צריך לציין כבר עכשיו שבעצם יש פה איזה שילוב, אנחנו מסתכלים על הצילום הזה וגם על התוכנית, יש פה שחזור שזרטל עושה ליישוב הזה, יש פה שילוב בעצם של שתי שכבות, שכבר שאתה בשטח אפשר לראות שיש פה שכבה גבוהה יותר עם מבנים קטנים ושכבה נמוכה עם מבנים נמוכים. והוא מפרש את זה כאתר של אתרות ועיר מבוצרת מרכז מנהלי צבאי. וכפי שאמרתי, שאתה מסתובב בשטח, אתה כבר רואה שיש פה איזשהו שני שלבים עם מבנים מאוד שהשתמרו היטב, שעומדים לגובה איזה 1.5 מטר, 2 אפילו, עם מיתר עגול יחסית וכניסה אחת, יחידה אחת, וקירות שמבצבצים בפני השטח או מתחת למבנים האלה, יותר מסיביים, עבים יותר, קירות ישרים, יש מבנים יותר מסיביים, שזה גם כולל את החומה שמקיפה את היישוב, אז יש פה לפחות שני שלבים שצורפו פה במפה הזאת של זרטל ביחד. זה הקרמיקה, יש הרבה קרמיקה שנספה באתר, הרוב המסיבי שלה היא תקופת הברזל 2, תקופת המלוכה, הוא מתארך את המכלול שהוא אסף למאה השמינית לפני הספירה, והוא מקשר בעצם את חורבן האתר למסע סנחריב. יש פה לוחות, זה לוחות שמופיעים בסקר, יש פה כל מיני טיפוסים, גם יותר צפוניים, גם יותר דרומיים, שנאספו בסקר ופורסמו במאמר ב-PQ לפני 10 שנים. אוקיי, אז הרגע בעצם תוצאות הסקר, האתר מורכב, וגם העניין של המיקום המיוחד הזה והצורך לזיהוי, בעצם התחלנו בפרויקט חפירה שם, השנה ב-2019, כאמור חלק מפרויקט בקעת הירדן בתקופת הברזל, שהשותף שלי הוא רלף הוקינס מאוניברסיטת אברט בווירג'יניה. ובעצם אנחנו בסך הכל לעונה ראשונה, משהו מאוד ראשוני, 4 שעות חפירה, בערך 20 אנשים בממוצע חופרים. חפרנו 16 ריבועים, כ-400 מטר מרובע.
אבל המזל פה אפשר לומר שהשרידים מאוד קרובים לבני השטח, זה חירבן גם, וגם כן השרידים של השלב הקדום יותר, מאוד מאוד קרובים לבני השטח, לפעמים ממש אתה רואה שהרצפות הן סחופות, הן ממש סנטימטר מתחת לבני השטח, ובעיקר של השכבה הזאת העיקרית, שהיא שכבת הברזל 2, שגם יש בה סימני חורבן. ואפשר לזהות כרגע שלוש שכבות עיקריות, שהשכבה העליונה זו השכבה עם המבנים העגולים האלה או הגלגלים שעומדים על פני השטח לגובה המטר שניים, הקוטר שלהם בערך 5-9 מטר, אבני גביל קטנות יחסית, אין להם חלוקה פנימית, כניסה לחדר, וזה בעצם הרבה מאוד מהמבנים שמופיעים פה בתוכנית הזאת של הסקר של זרטל. כנראה שהתקופה הזאת, הזמן של השכבה הזאת הוא כנראה תקופה ממלוקית או אוטומנית, ורואים שהבתים האלה נבנו בעיקר משוד של קירות קדומים יותר של תקופת הברזל, פשוט, וזה היה מאוד נוח כיוון שהיה אתר עם קירות מסיביים, פשוט אספו את האבנים האלה ובנו את המבנים האלה, וגם כן לפעמים יושבים על קירות מסיביים של השכבה הברזלית, ואפילו יושבים באוריינטציה דומה, כי זה היה להם נוח ממש להשתלב בתוך איזשהו מבנים, בתוך ולפעמים אפילו איזה סוגר של החומה לבנות שם איזשהו מבנה, אותה אוריינטציה, אבל הרוב זה האוריינטציה היא שונה, ורואים ורואים את ההבדל. אנחנו בסך הכל חפרנו בדיקה קטנה באיזשהו חצי בית כזה, עשינו איזשהו חתך, בדקנו, ראינו, הגענו לרצפה, ולא הרבה, יש שם חרסים מכל מיני תקופות, אבל על הרצפה מצאנו איזשהו כלי שהוא כנראה קרקן אוטומני על הכלי, אז זה בעצם התירוך הראשוני, ויש קצת ממצאים, כאילו אחרי תקופת הברזל יש גם קרמיקה רומית, קצת ביזנטית, אבל גם התקופה העיקרית זה האוטומני, ממלוקי אוטומני, אז גם כן קיים, יש חרסים בתקופה הזאת, אבל זה כמובן עדיין קצת פתוח. נשאלת השאלה גם בתקופה הזאת, מה התפקיד האתר, אם זה גם היה אתר מנהלי או צבאי, זה גם יש פה איזה סיפור מעניין, אבל זה פחות הנושא שלנו. והתקופה, השכבה העיקרית בעצם היא מה שנקרא, קראנו לה שהיא שכבה 2, שכבה 1 זה השכבה המאוחרת האוטומנית הזאת, אז השכבה 2 זה השכבה העיקרית של תקופת הברזל 2, כאשר האלמנט העיקרי זה חומת הסוגרים, עם בנייה מסיבית יחסית, קירות מסיביים, יש חורבן במקומות מסוימים, ובבירור אפשר לראות פה איך היא מכוסה באמת במבנים של השכבה העליונה, שכבה 2, ואנחנו בעצם מצאנו גם שכבה קדומה יותר, שהיא קדם ביצור, קדם המבנים האלה של הברזל 2, זאת אומרת, בפחות מבחינה סטרטיגרפית, אנחנו רואים פה, זה שכבה 2, ומתחת יש שרידי קירות שרצים מתחת לשכבה הזאת, עדיין בינתיים יש כמה שרידי רצפות שהם ממש ריקים, אז קשה לנו לתארך את זה, יכול להיות שזה שלב קדום בברזל 2, יכול להיות שזה ברזל 1 אולי, זה בעצם עדיין לא כל כך ברור, אבל יש פה שלב שהוא קדום לאישור הזה עם החומת סוגרים, גם כן באתר, וזה גם כן מעניין. אז התוכנית העיקרית, זה התוכנית של העונה הראשונה, שהיא באה בעיקר עם שרידים של השכבת 2 הזאת מהברזל ב', עם החומת סוגרים כאלמנט עיקרי, חפרנו בינתיים בערך 4 סוגרים עם השתלמות כזאת או אחרת, איזשהו מבנה נוסף בפנים, ואיזשהו אזור יחסית פתוח עם בין, כאילו, בפנים החומה, וזה מה שבינתיים חפרנו, רואים שזה יחסית מאוד קרוב לפני השטח, לא צריך לפור הרבה ולהגיע בעצם לשכבה לחשוף את האלמנטים האלה. חומת הסוגרים, אנחנו רואים חומת סוגרים עם שימוש בסוגרים, כל הסוגרים שחפרנו בעצם לא היו חסומים, היו פתוחים. לרוב יש כניסה לסוגר מבפנים, לרוב היא מוקמת באותו צד של הסוגר, ובפנים יש רצפות עם כלים ומתקנים, גם סירי בישול אפילו, זאת אומרת ממש שימוש בסוגרים כחדרים, אתם רואים כמה צילומים פה, ובתוך הסוגרים, בכמה מקומות יש שכבה די ברורה של חורבן, ריכוזי כלים לרפאות, שכבת אפר אפילו, כלי חרס רבים, באמת יש פה הרבה חומר לרפאות, בעיקר יש ריכוז דווקא בכניסה לסוגר של הכלים האלה, וגם אפילו כמה ראשי חץ מברזל, זו תופעה של גם אבן שחיקה שנמצאת פה בכניסה לסוגר, אולי איזשהו שימוש נוסף איזה שלב מאוחר, ואז זה כבר תוצאה יפה, יש לנו הרבה כלים, איזשהו משהו שאפשר לעבוד עליו, זה כניסה לאחד הסוגרים, הרבה עם השכבת חורבן הזאת והריכוזי כלים.
מקרה נוסף, בנקודה נוספת על החומה, בעצם מצאנו איזשהו מין מעבר כזה מקום עם מדרגות, שלוש מדרגות כאלה שיוצאות החוצה. לא ברור אם זה איזושהי כניסה לסוגר או מעבר בין סוגרים, איזשהו מעבר צר החוצה, לא ברור עדיין. השתברות בצד השני שם לא כך טובה, ועל הרצפה של מתחת למדרגות האלה היה איזה קנקן תושבת שלם, מוצב הפוך, איזה מין קנקן כזה עם ידיות וזרבובית, ושוב פעם הכניסה, יש פה איזה מין אבן שחיקה כזאת מבזלת שוכבת, תופעה שחוזרת, אוקיי, פה בכניסות האלה. מה שמעניין שבתוך היישוב בפנים, בעצם אין מבנים בינתיים, יש שטח פתוח, כל מיני מתקנים. לא מצאנו מבנים שנצמדים לחומה, יכול להיות שזה עניין של השתברות, יכול להיות שהאזור היה פתוח ולא נבנו מבנים. אתם רואים פה כל מיני שרידים של איזה ממגורה עגולה, טבון, מתקנים מבוץ, בורות עם יחסית הרבה ממצא. השאלה אם זה גם כן בדיוק אותו שלב של תקופת הברזל ב', או אולי זה שלב מאוחר יותר קצת, זו שאלה גם כן שעדיין לא ברורה לגמרי. ובעצם בקצה נתנו שרידים של מבנה יחסית מסיבי, מבנה 200, זה איזושהי פינה שמצאנו פה עם איזה קירות בעובי של 2 מטר, שהיא פינה של מבנה יחסית מסיבי, אולי זה מגדל, חלק ממצודה, ואולי ננסה לחשוף את זה בעצם בעונות הבאות עם פינוי של המבנים שיושבים עליו מהתקופה המאוחרת. קצת ממצאים ראשונים, הרוב עכשיו חומר נמצא ברפאות, קרמיקה, יש לנו הרבה קדרות בעיקר, סירי בישול, קנקנים, קנים סגורים. התאריך של הקרמיקה נראה בינתיים כמו סוף מאה התשיעית, ראשית מאה שמינית לפני הספירה, קצת יותר כדור ממה שזרטל ציין בסקר שלו. קנים סגורים גם כן, יש לנו הרבה קנקנים, יחסית הרבה מאוד קנקנים כלי אגירה, מה שנקרא קנקנים, קנקנים אולי דמוי היפו, יש לנו גם כל מיני טיפוסים יותר נדירים, זה מין קנקנית כזאת מותרת באדום ולבן ושחור, פיקסיס, כל מיני כלים קצת יותר נדירים, דברים גם שמגיעים הם אולי מאזורים אחרים. ממצא קטן, יש לנו כמה ראשי חץ מברזל דווקא, תופעה מעניינת, אבני קלע, אולי עדות באמת לעניין של השימוש הצבאי, אולי קרב שהתנהל והביא לחורבן, גם כן זה יש לנו. אז אם אנחנו נסכם, בעצם יש כמה שאלות שעולות ככה כללית, האם מדובר פה בעצם על אתר, אם אנחנו מדברים פה על תקופת המלוכה, אתר ישראלי או אתר יהודאי, העניין של חומת סוגרים יותר מושך לעניין של אתר יהודאי, למרות שאנחנו מכירים את זה גם באתרים צפוניים. מצד שני, הקרמיקה יותר דומה בעצם לקרמיקה מהצפון, עם רוב הקבלות באות משם, גם מסורתית זה בעצם הצד של מערכת ישראל. זו שאלה אחת, שאלה אחרת זה בעצם התפקיד של האתר, אז כמובן העניין הזה שהוא אמנם קרוב למעיין, אבל פיתוח חקלאות באתר הוא בעייתי בגלל המתרונות התלולים, אז כנראה זה כנראה אתר באמת יותר צבאי או מנהלי. העניין הזה של הערים המבוצרות באמת עם חומה, חומת סוגרים, דבר שאופייני לממלכת יהודה בתקופת הברזל ב', מצד שני זה גם כן משהו שיכול להיות להתקשר לאוכלוסייה נוודית שמתיישבת כמו אולי המצודות בנגב, כל מיני נושאים שעולים, והשאלה גם כנוספת, למה בעצם מקימים פה מצודות כאלה או אתרים מנהליים באזור הזה, באגב ההר או הבקעה, מעבר לעניין של השליטה למעיין, כמו שיש לנו את האתר של חירבת מרג'מה בעין סמיה, כ-10 קילומטר ליד, יכול להיות שיש בו גם שליטה וניהול של אוכלוסייה נוודית מקומית, כאשר השלטון מרכזי חזק, יכול להיות שזה גם כן חלק מהתופעה. זהו, יש לנו תוכניות לענות הבאות, באמת להרחיב את השטח, להבין קצת יותר את מבנים נוספים, להבין אולי את השכבה הקדומה, ולנסות אולי למצוא שער, דברים כאלה, ואולי קצת גם להבין בהמשך את השכבה המאוחרת קצת יותר. ובאמת יש פה, אני חושב, הרבה פוטנציאל באתר הזה, ואנחנו חופרים בפעם הבאה בפברואר הקרוב, אז כולכם מוזמנים. אז תודה.